מצלמתי ידידתי. מצלמתי ידידת אמת תמיד איתי. לכל אתר ומקום מלבה אותי. לקראתנו, הרחוב, השמיים, הים. השמש, הירח, להקות עננים, הציפורים, הפרחים, העצים, האנשים גם. לבואנו מצפים עוזים כולה. קליק, הבזק, הקרן האור מלפפת צחוקה. כולם כולם נצחו במצלמתי, והרי לפניכם רק מקצתם מצפים לכיליון שתחזו בה. אבל צילומי מאוד אוהבים את שיריי, ולכן רוב צילומי מופיעים עם שיריי בספריי. זה לא ספר את להם. הביאה כמה דיסקים, שירים מולחנים, שרה מיכל טל והשיר מולחנים. יש לי גם שכונה ספרים, שירים וצילומים. יש לי עוד שכונה. הוא מחפש לעשות תערוכה, אני מחפש אותם, אנחנו מוציאים לאור. יש לי עוד שכונה ספרים, מחכים לגואל. אז הנה זה הספר של... אהבת הארץ, זה דיבר. שירו העולם, זה עצים מדברים אליי. כאן יכולים לראות את זה, שעצים מדברים אליי. רציתי להודות. להודות לבית הסופר, לבלפור והרצל, לעדנה, למקום המקסים הזה, בית הסופר, שממש מאיר את הספרות, את היוצרים, באור יקרות. המון תודה לכם, ואתם באמת, באמת, האלה שממשיכים לחשוב על היוצרים ולתת להם מקום בלב להרבה אנשים. אז תודה רבה לכם. אני רוצה להודות לבני משפחתי שהגיעו אליי מרחוק לכאן. אני רוצה להודות לחבריי וידידיי שהגיעו גם כן מהרבה מקומות. קצרה היריעה מלהגיד את כל השמות, אבל אתם יכולים להגיד מי זה ידידיי, ידידותיי. אני ממש שמחה שבאתם ואני אוהבת אתכם, את כולכם. תודה רבה לכם. תמשיכי לצלם אותנו. אני מאחלת לרחש לכן עוד שנים רבות של יצירה בצילומי נופים תל אביבים ושירה. אני רוצה לציין בתום הסבב הזה, אני רוצה לציין את פעילותם של האחים חכמים.